יש לי שאלה בשבילכם. איך אתם מתמודדים עם רגשי מצוקה? בלבול, עצבות? האם אתם תמיד מבינים מאיפה הרגשות הללו מגיעים? בספר האדם המגדיר מתמודד עם תחושות כאלו בעזרת גישה טיפולית לוגותרפית חדשנית, המבוססת על דיונים לוגיים של אדם עם עצמו. נשתמש בעקרונות מתורת האבולוציה כדי להגדיר במדויק מה הנפש שלנו זקוקה לו ומה מסכן אותו. לאחר מכן ניצור אוצר מילים חדש שיעזור לנו לזהות מה באמת מפריע לנו. נלמד כיצד לנהל עם עצמנו דיון מעמיק על חוויות ילדות שהשפיעו עלינו ועל מקרים שבהם נפגענו כתוצאה מההתנהגות שלנו. כל זאת כדי שנוכל סוף סוף להבין את מה שכולם סביבנו ידעו, אך מעולם לא הצליחו להסדר לנו במילים, את מה שתמיד היה מונח מולנו ולא ראינו. לפרטים נוספים ודוגמאות, מקרו באתר של דוד תקומה.